לא גרה במוסררה, אני נטועה במוסררה. אני נולדתי פה, עברנו כשהייתי ילדה, זה היה שכונה קשה מאוד, עם סמים, עם עבריינות. אומרים שכונת כף תפר, מוסררה. השכונה הזו הוקמה על ידי הערבים בתקופת היציאה מהחומות במאה ה-19, ועם קום המדינה ואחרי התוצאות של מלחמת העצמאות, משכנים פה אנשים מארצות האסלאם. זה הופך להיות מגורות של עזובה והזנחה. אנשים די איבדו את האמון בממסד, והגיעו למצב של הרמת ידיים, לא עושים כלום למען חינוך, לא עושים כלום למען ביטחון, מה שיהיה יהיה. גדל פה דור חדש, שבאמת בשנות ה-70 יוצא עם מה שכולם מכירים כמחאת הפנתרים השחורים. זה לא לחינם שהפנתרים השחורים התחילו בשכונת מוסררה, כי הייתה פה מצוקה. הייתה פה מצוקה כבדה. אם דיברתי על תהליך של הזרה תרבותית, של דחיקה תרבותית, של דיכוי תרבותי, שכונת מוסררה היא מיקרוקוסמוס של כל הדבר הזה בכל הארץ. תוכנית נטועים היא תוכנית מנהיגות בני מקום. זאת אומרת שהחבר'ה של עפולה הם עפולאים, והחבר'ה של מגדל העמק הם מגדל העמקים, והחבר'ה של באר שבע הם באר שבעים. אני אישית משתתפת בפרויקט נטועים באומנות בעפולה. הקבוצה שלי נקראת נטועים בכלכלה. הפרויקט שלנו עוסק בעצם ליצור איזושהי פלטפורמה בעיר שנוכל לעזור לצעירים להבין יותר את כל הנושאים של כלכלה. אני עובדת בפרויקט של גינה קהילתית בעפולה, שאנחנו מפעילים שם את הקבוצה של הורים וילדים. בשבילי להיות נטוע זה להישאר בעיר עפולה, לפתח אותה כמה שיותר, לנסות לגרום לאנשים להישאר. צריכים להבין שהתושבים, הדור המשך פה, זה בכל זאת אנשים שספגו הרבה סיפורים של ממסד ודיכוי, ואמרנו זהו, את פה. לא יכול להיות שמישהו יבוא לגור אצלנו ויכתיב לנו איך לחיות. אתה לא יכול לשנות את חוקי המשחק בגלל שאתה הגעת. אני רוצה להגיד על התהליך שאני עברתי, שלהגיע לשכונת מוסררה ובעצם לפגוש את הזהות שלי כדי שנראה במרוקו מחדש. ואז להתייחס אל המקום כאל בסיס, כאל מצע לצמיחה של דברים חדשים. מתוך היכרות עם הסביבה ועם האנשים שנמצאים גם בשכונה. בשבילי להיות נטוע זה קודם כל להיות מחובר למקום שבו גדלת, במקרה שלי מגדל העמק. זה לשנות את המקום מבפנים. יש משהו ואי אפשר לשוות אותו לשום דבר אחר, בזה שהיישוב יודע להצמיח את המנהיגות שלו מבפנים. לא משנה מה אני אעשה בשדה החברתי, הפעולה שתייצר עבורי הכי הרבה ערך ומשמעות זה לעבוד בירוחם. הסיפור היהודי והסיפור החברתי נקשרו אצלי ביחד. והמון תובנות שהיו לי מהמקום שבו גדלתי, משמואל הנביא, ממשיכים ללוות אותי. זה הפתיע אותי כמה אני לא מכירה את הדת שלי, ויש בדת סוגיות חברתיות מדהימות. הייתי ממש מופתעת שאני מתחברת, שאני קוראת ואני אוהבת את מה שאני קוראת ויש לי מה להגיד על זה. אנחנו היינו יושבים ופתאום מדברים איתנו על ריש לקיש או על... היינו אומרים לעזאזל מה הם רוצים מהחיים שלנו. פתאום יושב מישהו בקבוצה והסיפור של ריש לקיש הזכיר לו איזה מקרה שקרה לו עם השכן. מתוך זה קמה שיחה מאוד ערה על מה עושים, איך עושים, למה, כאילו איך זה נוגע לבעיה החברתית הזו שיש כרגע, ומפה יוצאים לפעולה. פרקי אבות וכאלה פסוקים שאנחנו כן מקשרים אותם למעורבות חברתית, ודרכם בעצם מנסים להבין את כל הסיטואציות. החינוך היהודי שאני גדלתי עליו והרבה אחרים, היה חינוך שבו המרכזיות של בן אדם לחברו, המרכזיות של שאלות של צדק חברתי, הייתה אדירה. אתה מקבל ממקום את הערכים, את האידיאלים, כמו עץ נטוע שנותנים לו, מעניקים לו, מתפתח, הוא יכול בעצם להחזיר למקום, אם זה בצל, אם זה בפירות, ולתת את הערכים האידיאליים האלה לשאר האנשים. מבחינתי הפעילות במזרח שמש עוזרת לי בעצם לחבר את כל התושבים של עפולה ולהראות את הייחודיות של עפולה. וגם לנו, לתושבים ולסטודנטים שמשתתפים, בעצם לחזק את השורשים ולחזק את המהות שלנו של עפולה ומה אנחנו מרגישים בעפולה. אני חושבת שהם נותנים לנו הרבה כלים
לדעת איך להתמודד בתור אנשים צעירים עם תהליכים שקורים במדינה שלנו, בעיר שלנו, ולקדם את הסביבה שלנו, את הבית שלנו, את העיר שלנו למקום הרבה יותר טוב. קח אחריות על הסביבה שלך, אתה חוזר לקהילה שלך, אתם חוזרים לקהילות שלכם. אתה חוזר לבלוק שלך בקריית גת, או לבית של ההורים שלך, תסתכל מסביב, תראה מי האנשים שלהם. איזו אוכלוסייה יש. איך אתה יכול לפגוש את האחר ולהחליט את הסיפור שלו, את החיים שלו לתוך עולם האומנות שלך. שאלנו מה זה להיות חלק בשלם. אם אני חלק שנכנס למשהו, אני צריך להיות גמיש. אם הגמישות שלי יוצרת גמישות בצד השני, נוצר איזושהי הרמוניה. האם אני בא קשה, וגם הצד השני בא קשה, ואז יש פה דיסהרמוניה. האם לעולם הכניסה שלי משנה את חוקי המשחק? צריך להבין את זה. רק השאלה, איזה דינמיקה נוצרת שמשנים את חוקי המשחק. שנה ראשונה הייתה הרבה להבין, לראות. שנה הבאה צריך כבר להחליט. איפה אתם החלק בשלם? מה אתם עושים כדי שהקהילה שלכם תתארגן? מה אתם עושים שאתם תהפכו להיות הצינור לשינוי חברתי בקהילה שלכם?